תל כרמל, למד בבית הספר היסודי בכפר ועשה את לימודיו התיכוניים בחיפה. בוגר ללימודי לשון באוניברסיטה העברית בירושלים ובעל תואר שני באוניברסיטת חיפה. בתקופת לימודיו שימש במספר תפקידים שונים. בעיריית ירושלים היה סגן הממונה על מזרח ירושלים ועוזרו של ראש העיר טדי קולק. כמו כן ניהל את המשרד הישראלי במזרח העיר והשקיע רבות בפיתוחה. רפיק שרת בצבא והשתחרר מצה"ל בדרגת קצונה. שרת בתחנת גלי צה"ל כחלק משירות המילואים. בשנת 1974 הצטרף לטלוויזיה הישראלית לתוכנית מבט לחדשות ככתב לענייני השטחים ועבד שם עד שנת 2003. עמד מאחורי חשיפות רבות כגון העסקת קטינים ברפיח, מצב הפועלים הערבים בתל אביב, הוועדה להכוונה לאומית בשטחים, ליווה את השתלטות אש"ף על השטחים במשך 7 שנים וסיקר את המהומות הקשות שהראו באותם ימים. בשנת 1985 כיהן כמרצה לתקשורת באוניברסיטת תל אביב למשך 3 שנים. בשנים האחרונות היה מרצה לתקשורת במכללה למינהל, המכללה לתקשורת תל אביב, מרצה בחוג לתקשורת באוניברסיטת חיפה, מרצה לתקשורת באוניברסיטת בר אילן ומרצה בחוג לקולנוע וטלוויזיה במכללת ספיר. במשך שנים רבות פועל בפרויקטים לדמוקרטיה, למלחמה בגזענות ולמען שוויון חברתי. במסגרת פעילותו הנחה מאות מפגשים של בני נוער, תלמידי בתי ספר והציבור הרחב בבית הגפן בחיפה, בסינמטק בירושלים ובעמותת סיכוי. כמו כן היה פעיל בקרן החדשה לישראל, חבר אגודת שוחרי אוניברסיטת חיפה, חבר הנהלת האוניברסיטה וקרן אברהם לסיוע לפרויקטים משותפים בין יהודים וערבים. הפיק משדרי טלוויזיה, ביים וערך סרטים, היה כתב בעיתונות הערבית המקומית והיה בעל פינה בכל ישראל בערבית. ב-1981 היה שותף להקמת השבועון כותרת ראשית. חלבי פועל לקידום נושאים חברתיים וייצוג מיעוטים בתקשורת, ובין היתר הוא מכהן כחבר הנהלה באג'נדה. מודע לתפקיד עורך סוכנות הידיעות הישראלית עיתים ביולי 2004. רפיק חלבי הוא איש טלוויזיה ישראלי ממוצא דרוזי, עורך ועיתונאי, חתן פרס סוקולוב לעיתונות, ועתה עמית פול האריס של רוטרי בינלאומי. על פועלו הרב והמתמשך כעיתונאי, עורך ושדרן טלוויזיה, ותרומתו ופועלו הרבה בפרויקטים לדמוקרטיה, למלחמה בגזענות ולמען שוויון חברתי ולקידום וחינוך של בני נוער, תלמידי בתי ספר והציבור הרחב, הוחלט להעניק למר רפיק חלבי אות עמית פול האריס. אני מתכבדת להזמין לבמה את יניב נאסר אל-דין, נשיא מועדון רוטרי דליה תל כרמל, ואת נשיא מועדון רוטרי כרמל יוסי סיקולר, ואת מר רפיק חלבי לקבל את האות. מיקרופון רד בית. חברים שלום, ואחרי כל איש מוצלח עומדת אישה שהיא תומכת ונותנת. אני רוצה להזמין אשתו של רפיק חלבי להגיע לי כאן. כל הכבוד לך. רק אם אפשר לא ב... יוסי, תעברו בבקשה לאמצע. בגלל המקרן. וגם הזרקורים בצד הימני. שני ימים.